בשעות הערב. דרום בוער. למרות הפסקת האש, הזעקות בעוטף עזה ודלקות ענק בגלל עפיפוני הטרור. אנחנו רואים את הסיכון המיידי, גם לרכוש, גם ליערות, פשוט עצוב. ההסכם להרחקת איראן, חשש גובר בישראל. כוחות אסד שמתקרבים לגולן יטבחו במי ששיתף פעולה עם ישראל. מיוחד, תושבים סורים שגרים באזור הגבול עם ישראל, בשיחה עם כאן חדשות על החשש מחזרת אסד. וסתדחל אל מדנין ליקונו בחנאי דול ישראל. ראש ממשלה בחקירה. סך ההקלטות שהעביר למשטרה עד המדינה ניר חפץ מגיע לעשרות שעות. מיד פרטים חדשים. היעד מספר אחת מדבר. בלעדי לתוכנית זמן אמת בכאן 11. ראיון עם מאיר אטינגר, נכדו של הרב כהנה, שנחשב לאחד ממנהיגי נוער הגבעות. אם הצבא היה עושה פעולות תגמון, אז לא היה יהודי אחד שהיה חושב לעשות את המחיר. סערת הכרטיסים לארגנטינה, פרסום ראשון, נעצרה המכירה הסגורה לעובדי משרד התרבות והספורט. ברשות הפלסטינית יוצאים במחאה נגד מסי. אם מסי יגיע ביום חמישי בכל מקום שיש בו פלסטיני בעולם, טישרט של מסי שורפים. 11 ימים למונדיאל. מהערב סדרת כתבות חדשה, מסע לארץ המונדיאל. Now it costs $10. On the World Cup it will cost $50 per night. אורן אהרוני בתיעוד מרוסיה, ההכנות, המלונות והאוכל שמחכים לשחקנים ולקהל במוסקבה. In Russia it's shawarma. It's a little bit chicken and you cannot be sure it's chicken. וגם נכד מרן והחגיגה הגאה. ברוך אתה משמח החתנים. תיעוד החתונה של נכד הרב עובדיה יוסף עם בן זוגו. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. עם גאולה אבן סער. ערב טוב ושלום רב לכם, אנחנו פותחים בטרור הדלקות בדרום, שריפות ענק משתוללות לאורך כל היום בשטחים חקלאים בעוטף, וכמו שזה נראה עכשיו, אחרי חודשיים של שיגור עפיפוני תבערה, לישראל אין פתרון. ובכך אנחנו נפתח איתכם, איציק זוארץ בגבול הרצועה, רועי שרון וגל ברגר כאן איתנו באולפן. אנחנו מתחילים איתך, רועי שרון. בשבוע שעבר הוסבר לנו, אחרי סבב הלחימה, שהחמאס חטף מכה אדירה שהוציאה לו את החשק לשגר רקטות, וזה נמשך. האם בישראל מתכוונים לחיות עם זה? התשובה שלילית, גורם צבאי שאנחנו מדברים איתו היום, אומר, לא נאפשר לחזור לעונת הטפטופים, מה שהיה כאן לפני צוק איתן, כלומר שבכל רגע שהחמאס רוצה תושבי העוטף רצים למקלטים, הם מבצעים ירי, זה לשם לא נחזור. בצהל עדיין לא ממהרים ללכת למבצע צבאי, מבצע קרקעי ברצועת עזה, מנסים לבלום את זה עדיין בצעדים מקדימים, אבל אם לא תהיה ברירה, אם הירי יימשך, אז כנראה שלא תהיה ברירה, וצהל יידרש כן להיכנס למבצע. מה שקרה הלילה, שימי לב, זה היה משהו יחסית למה שאנחנו רואים בשבועות האחרונים, דרמטי, כי היו שני מתחים. את הירי הראשון ירו ארגונים המכונים סוררים, ירי סלפי, ארגונים סלפים. הירי השני כבר היה באישור מפורש של החמאס לבצע את הירי הזה לכיוון ישראל, וזה כבר סימן לא טוב, זה סימן שחמאס מבין שכאן בישראל לא רוצים להיכנס למבצע קרקעי, גם חמאס לא רוצה, אבל הסלמות נקודתיות, ככל הנראה בעיני חמאס, זה משהו שהוא כן יכול לגרוף ממנו איזה רווח. וביום שלישי, יום שלישי הקרוב, יהיה המבחן, יום הנקסה. בכלל הימים הקרובים הם שאלה גדולה. יום הנקסה יש הערכות גדולה בצהל לקראת אפשרות של הסלמה. ובשורה התחתונה, גאולה, בצהל כרגע לא ממהרים לרוץ למבצע קרקעי, אבל אם כרגע הירי הזה לא ייעצר, שגורי הרקטות יימשכו מפעם לפעם, לישראל כנראה עומדת בפני דילמה גדולה, איך עוצרים את הירי הזה, מצד שני, איך לא נכנסים מבצע צבאי, ויכול להיות שהכדור כרגע בידיים של חמאס, וזה יגרור את כולנו כן להסלמה, לאימות כולל ברצועת עזה. רועי, תודה רבה לך. אז רקטות יש, דלקות גם יש, איציק זוארץ קטנו בדרום, יש נזק רב שנגרם לחקלאים ולשטחים חקלאיים, האם בתחום הזה יש פתרון? כספי?
אולי גאולה, ראש הממשלה מנחה ממש בשעה האחרונה את ראש המועצה לביטחון לאומי לקדם תהליך שבו יקוזז הכסף, הנזק שנגרם כאן כתוצאה מטרור העפיפונים מכספי הפלסטינים, ואנחנו כבר מקבלים תגובות גם לדברים האלה של ראש הממשלה. ראש המועצה האזורית אשכול גדי ירקוני אומר שהפתרון הזה לא ישים, הוא אומר שכמה מיליוני שקלים לא יזיזו לפלסטינים, ושהדרישה היא לפתרון נזק, פתרון הרמטי לעניין הזה של עפיפוני הטרור שימגר את התופעה הזאת. ובשעה שאנחנו מדברים גאולה, הקבעים עדיין נלחמים בשריפת הענק באור הנר, משתלטו עליה בדקות הקרובות, אבל זה נמשך כבר שעות ארוכות, אלפי דונמים שעלו בלהבות, ועל 24 שעות הלוהטות האלה כאן בעוטף עזה, הנה בכתבה שהכנו. הפסקת האש החזיקה מעמד בקושי ארבעה ימים, והתמונות האלה שוב חזרו לעוטף. עוד ועוד רקטות שנורו הלילה ואותרו הבוקר על ידי אנשי הביטחון לאחר שהתפוצצו בשטחים פתוחים סמוך ליישובים. כשאנחנו חיים בהפוגות וכולם מתפעלים ואתה שומע את הכתבים ואת הצלמים, שעה כבר שקט, שעתיים, הלו, תיכנסו לי פרופורציות. פעם בשנה זה הרבה. זה היה עוד לילה לבן לתושבי עוטף עזה. זקת צבע אדום נשמעה לא פחות מחמש פעמים בעשרות יישובים. שיגורים, פיצוצים, עירותים של מערכת כיפת ברזל והרבה חרדה. הפלסטינים שיגרו לפחות 4-5 טילים שיחד עם העירות, יחד עם הצבע האדום, יחד עם הבום, זה מעלה את רמת החשש של התושבים. צהל בתגובת הקף 15 יעדי טרור בשני סבבים לאורך הלילה. בין היתר הותקפו מתקני הכוח הימי של חמאס ומחסני תחמושת. אני מבינה. אוקיי, אז נשמח לארח אתכם במועד, בימים טובים יותר. זה מהבוקר ככה. בעקבות סבב ההסלמה בשבוע שעבר והירי המסיבי לאורך הלילה, הטלפון של הילה, הממונה על התיירות בקיבוץ נירם, לא הפסיק לצלצל. החשש מחלחל גם ללב המטיילים, והם פשוט מחליטים לוותר ולא להגיע. מספיק צבע אדום אחד בשביל שהכל יתבטל, מספיק שריפה אפילו ביד מרדכי, לא אצלנו, על הכביש שמוביל אלינו, בשביל שהכל יתבטל. הרקטה האחרונה אמנם נורתה קצת אחרי השעה 3 לפנות בוקר, אבל מכת עפיפוני הטרור לא עוצרת לרגע. גם היום נלחמו הקבעים במוקדי שריפה רבים שבהם נחתו עפיפוני התבערה. באור הנר נשרפו מאות דונמים והכוחות פעלו במשך שעות ארוכות כדי להשתלט על האש באמצעות צוותים רבים ומטוסי כיבוי. אני חוזר עוד פעם, התלות לא טובות. אתמול עלו בלהבות יותר מ-300 דונמים בשמורת קרמיה, וחילו יותר משליש מהעריה הירוקה של העוטף. זה מסוג האירועים היותר קשים שאנחנו חווים, שריפות בממדים מאוד מאוד גדולים. אנחנו רואים את הסיכון המיידי גם לרכוש, גם ליערות, מעבר לפגיעה האקולוגית שיש כאן, פשוט עצוב. בשעות הבוקר העפיפונים הציתו את שדות נחל עוז יד מרדכי, וגם אזור קיבוץ נראה מתכסה ענן שחור. האש גלשה עד למסילות הברזל והובילה לסגירת כבישים ולהפסקה זמנית בתנועת הרכבות. אנחנו די חסרי אונים, אנחנו בסך הכל זרענו את החיטה הזאת בחודש נובמבר במטרה לקצור אותה בחודש מאי. ומגיע עפיפון או בלון או מה שלא יהיה ושורף לנו את כל היבול, זה שורף בלב. תושבי עוטף עזה מבינים שהפסקת האש שהופרה אתמול יצרה משוואה חדשה. מעכשיו כל אירוע על גדר המערכת יוביל ככל הנראה לירי רקטות. והמילה טפטופים שכל כך שנועה כאן, שוב, חוזרת ללקסיקון. גל ברגר, ראש חום פלסטינים, ספק אם לרשות הפלסטינית יש איזה שוט על חמאס בעניין העפיפונים והטרור, אבל יש מגעים באגף אחר בין ישראל לפלסטינים בכל הנוגע לניסיון לשקם את הרצועה. כן, וזה קורה בהמשך, למרות שהירי מעזה והשיגורים משם נמשכו גם בסוף השבוע. צעד שקורה בציר מקביל, הייתי אומר, כמעט מנותק. ישראל במגעים מתקדמים עם הרשות הפלסטינית לאשר, יש אומרים כבר אישרה, למאות סוחרים ואנשי עסקים ערבים ישראלים להיכנס לעזה כנראה כבר בימים הקרובים.
בניסיון להניע שם קצת את הכלכלה התקועה. אומרים לנו שמדובר ב-400 סוחרים ואנשי עסקים ערבים ישראלים שיכנסו לעזה. אלה מגעים שהתנהלו מול המשרד של חוסיין השייח מהרשות הפלסטינית. מקורות פלסטינים אומרים לנו שהאישור לאותם אנשי עסקים כבר ניתן בפועל ביום חמישי שעבר. לנו לא ברור מדוע אם כן זה לא פורסם עד כה. אנשי עסקים בעזה שאנחנו משוחחים איתם אומרים זה צעד מבורך, צעד שיסייע בהנעת השוק והמסחר ברצועת עזה. הם רצו אגב בעזה שישראל תאשר לא רק לאותם 400 אלא גם לבני המשפחות שלהם להיכנס פנימה לרצועה. ועכשיו מה שמצפים בעזה זה לא רק שאותם סוחרים ערבים ישראלים ייכנסו לעזה, הם מצפים שישראל תגדיל את המכסות גם של סוחרים פלסטינים שיצאו מהרצועה לישראל. תודה רבה לך גל על הדברים. מכאן צפונה, מה חושבים בצד הסורי של הגולן על ההבנות המתגבשות על פניו בין ישראל לרוסיה, אלה שאמורות להרחיק איראני מהגבול אבל יישארו כוחות סורים? פעיל באחד מארגוני המורדים הנלחמים בכוחות אסד באזור מזהיר בשיחה בלעדית עם ערן זינגר, הגבול בגולן פשוט יהפוך לדרום לבנון 2. מן הדברים, גם לאחר ההחשות שהגיעו אמש מירושלים בעניין ההבנות בין רוסיה לישראל באשר להרחקת הכוחות האיראנים מאזור הגבול, בצד הסורי יש מי שחוששים שההבנות הללו ייכנסו בסופו של דבר לתוקף. كيف ممكن أن يتتم هذه اللعبة على دولة إسرائيل ويثق بالروس ويثق بكلام بشار الأسد وبإيران؟ سعيد هو شموها بدوي של קצין צנחנים לשעבר בצבא המשטר של אסד. הוא ערק לשורות המורדים לפני כ-5 שנים וכיום הוא נמצא בקשר עם פעילים הומניטריים מישראל. نحن نعتبر أن إسرائيل عندها خطوط حمر لا يمكن تسمح لإيران من الشاطئ الطائفي بالقدوم إلى جنوب سوريا وتحويل جنوب سوريا כנוכתה מבורת التوتر כמו חדש في جنوب لبنان. سعيد و19 קצינים סורים מקרב המורדים חתמו על מכתב ובו הם מביעים נכונות לשתף פעולה עם ישראל למען עתיד התושבים בקרבת הגבול. סעיד מזהיר בשיחה איתנו, אסור לכם לאפשר לצבא אסד לשוב לגבול עם ישראל. سيتم اقتحام السياج الامني من الجهه الشرقيه من الجولان وستدخل المدنيين ليكونوا بحماية دولة إسرائيل رغم الإجراءات الأمنية المشددة لأن لن يبقى هناك أي إنسان تحت رحمة قوات بشار وتحت رحمة القوات الإيرانية وميليشيا حزب الله. הוא מסביר כי משטר אסד מקדם שינויים דמוגרפיים מרחיקי לכת בארצו, וכי להבנות בין ישראל לרוסיה לא תהיה שום תועלת, שכן כוחות חיזבאללה והמיליציות האיראניות החלו להיטמע בתוך הצבא של אסד. ستصبح عبارة عن بول التوتر كما حدث في جنوب لبنان وسيخل هذا الشيء بأمن الأردن وأمن إسرائيل لأن يعني القائد الإيراني تقول على خلق توترات في المنطقة ومعروف هو التوسل الإيراني والأطماع الإيرانية. סעיד אינו נשמע אופטימי, והוא מאמין שלהבנות בין ישראל לסוריה יהיו השלכות קשות על הביטחון בגבול בין סוריה לישראל ובין סוריה לירדן. يعني صديقي عران انتظر موجة نزوح من اهل حوران ومن اهل جولان باتجاه اراضيكم حتى لو نقتل على السياج الامني الاسرائيلي سيكون ارحم لنا ان نقتل بيد الميليشيات الايرانية والميليشيات حزب الله وان نخصف ونموت تحت قصف طيران روسي. נזכיר כי לא רק בירושלים הכישו את קיומן של ההבנות שהושגו בין ירושלים למוסקבה. המשטר בדמשק דורש כי ארצות הברית תשיג את כוחותיה מאזור הגבול בין סוריה לעיראק וירדן לפני שאפשר יהיה לדבר על הבנות. וגם, יש לציין, הממשל בוושינגטון מסתייג מאוד מההבנות הללו. גם בישראל יש לא מעט חששות, גם אם לא יהיו איראנים על הגבול כאן, ואנחנו איתך בעניין הזה גילי כהן, משום שגם האפשרות שרק כוחות סורים של אסד פה מדירות שינה. נכון, בישראל בעצם חוששים שאם אסד אכן יחזור לגבול רמת הגולן, מה שיקרה זה שהדבר יביא לטבח במשתפי פעולה מקומיים שמסייעים לישראל גם היום בגבול רמת הגולן. כחלק מהמגעים המתנהלים בנוגע לאותה הסדרה בין ישראל לרוסיה, בישראל מבינים שאסד אכן יחזור לגבול רמת הגולן, ובתמורה לכך כנראה כוחות איראן יורחקו מקו הגבול הישראלי, או על פי שיטת נתניהו והיעד שהציב ראש הממשלה, הסתלקו לחלוטין משטח סוריה. הדברים האלה כמובן במסע ומתן כרגע, אבל בישראל מבינים שאם אסד אכן יחזור, הדבר יעמיד בסכנה את אותם משתפי פעולה, את אותם סייענים של ישראל, שעד היום מסייעים לישראל,
ולכן, על פי מה שאני מבינה, הסוגיה הזאת צפויה לעלות במסע ומתן. אגב, גאולה, בתקופה האחרונה, צהל בחן את האפשרות הזו שיחזרו לשתף פעולה ויתמכו בחזרת המשטר לגבול רמת הגולן, אבל האפשרות הזו נדחתה בדיוק מאותה סיבה. אחת הסיבות היו חשש מפני אפשרות של לינץ' במשתפי הפעולה בבני המקום בסוריה. זו עדיין כן, תודה רבה לך גילי לדברים. עניין אחר עכשיו. ראש הממשלה צפוי להיחקר בשבוע הבא פעם נוספת, שם הוא צפוי להיות מאומת עם חומר שמוסרים עדי המדינה נגדו, ורועי ינוס כתב עם המשטרה, אתה בעניין הזה עכשיו איתנו, ואתה מפרסם הערב שניר חפץ, שממשיך לדבר ולמסור עדויות, העביר עד כה הקלטות די רבות, שעות ארוכות. האורך המצטבר של ההקלטות שהעביר חפץ למשטרה עד עכשיו, מגיע כבר לעשרות שעות שיחה, עשרות שעות, זה כמות שנחשבת גדולה מאוד, ממש התגירה את גורמי האכיפה מאז שהוא חתם. כדי להזין להכל, לתמלא, לאבד את המידע, הייתה דרושה עבודה רבה במשטרה. זה עניין של כמה שבועות, אם לא יותר. זה היקף החומר, וצריך לציין את זה. מבין המוקלטים שם, אז כמעט כל החשודים המרכזיים, בהם גם אלוביץ' ושרה נתניהו, ובהקלטות האלו למעשה החשודים משוחחים בצורה כזו או אחרת על יחסי השוחד שהיו בין אתר וואלה ואלוביץ' לנתניהו, לכאורה, ולמיטב הבנתנו, עיקר ההקלטות הבעייתיות מבחינת החשודים, אותם הקלטות של אלוביץ', שבהם הוא מתאר את השיטה כפי שהוא ראה אותה, ויש לא מעט הקלטות כאלה, וצריך לציין עוד שתי נקודות. ראשית, ההקלטות האלה רלוונטיות גם לתיקים אחרים שבהם נתניהו חשוד, ודבר נוסף, כפי שאנחנו כבר פרסמנו כאן, את החומרים האלו שנאגרו חפץ הסתיר. אנחנו לא יודעים בדיוק איפה, אבל הוא החביא אותם כדי שהם לא יוכלו להתאפס בידי המשטרה, והם נחשפו רק אחרי שההסכם נחתם. ממש סאונד מבוסבס. תודה רבה לך על הדברים, רועי ינובסקי. עניין אחר. מאיר אטינגר הוא מי שמוגדר כיד מספר אחת של המחלקה היהודית בשבק. דוחות המודיעין שם יחסים לו את תוכנית המרד. זו אותה תוכנית שמפרטת את הדרך להפיל את הממשלה ולכונן תחתיה את מלכות ישראל. והוא הנכד של הרב כהנא. ואסף ליברמן, מחר בזמן אמת, אטינגר שובר שתיקה אצלכם. ערב טוב. כן, אברהם שפירה שלנו הושיב מול המצלמה לראשונה את האיש שהפך ליעד מספר אחת של המחלקה היהודית בשבק. אנחנו מדברים על מאיר אטינגר, האיש ששירות הביטחון ייחס לו את מה שנקרא תוכנית המרד, המזימה לכאורה לערעור השלטון בישראל. כל זה על הכתפיים של בחור בן 26, שישב 10 חודשים במעצר מנהלי, זה קרה אחרי הרצח בדומה. צריך לזכור, כל זה קרה מבלי שהוא הוא עמד לדין בסופו של דבר. על תוכנית המרד שהוא חסה לו, הוא אומר לנו שראה את הטקסט הזה בפעם הראשונה רק שבוע לפני הרעיון איתנו, וגם זה הוא קרא את התוכנית כדי להבין במה מדובר. הוא אומר, אני הרי לא מתבייש בדברים שכתבתי, אז למה שאתכחש לתוכנית הזו אם כתבתי אותה? על העמדות שלו, אטינגר מסביר שאם הוא לא היה דתי, הוא מאמין שאלוהים נתן לנו את ארץ ישראל כולה, הוא היה איש שמאל. לא פחות מזה, כנראה שאיש שמאל קיצוני. יש לו מה להגיד גם על הדעות שמשמיע שר הביטחון ליברמן, הוא מדבר גם על הסבא שלו, הרב מאיר כהנא, דברים מעניינים מאוד. את הסרט המלא של אברהם שפירא על מאיר אטינגר אנחנו נשדר מחר ב9 בערב, בזמן אמת, הנה קטע מהסרט. אם הצבא היה עושה פעולות תגמול, אז לא היה יהודי אחד שהיה חושב לעשות תג מחיר. כלומר, כל המציאות הזו של תג מחיר נוצרה מוואקום במדיניות של צה"ל שהוא לא מבצע פעולות תגמול. תקופה שהיית בגבולות, היה תג מחיר, זה הרבה. היה, כמו שאני אומר, גם יהיה. זה משהו שהוא לא ייפסק כל עד המצב הביטחוני לא ישתנה. אז תכלס, אתה בעד תג מחיר או נגד? אני אומר שבלי קשר לאם אתה אדם שתומך בתג מחיר ואתה נגד תג מחיר, אתה צריך להיות נגד האווירת הפחדה שהשבק מייצר. האווירה שמי שידבר נגד זה אומר שהוא רוצה להציג פה את המזרח התיכון, אבל כשאני אדבר על הנושא הזה, אז יגידו, אתה מסית לאלימות. יש פה חבורה של נערים שרוצה לעשות טוב לעם ישראל, שהיא אוהבת את עם ישראל, שהיא פועלת בתבונה ובאחריות ומתוך מסירות ודאגה לעם ישראל. כך
נראית פעולת תג מחיר שהסתבכה. פעילי ימין שניסו לפגוע ברכוש פלסטיני מוחזקים בפעתי הכפר כוסרה שהם חבולים ומוקים. לתוך מבנה נטוש מובילים אנשי הכפר כ-15 פעילים, שם הם נתונים לחסדי הפלסטינים. איפה זה תופס אותי באותו יום? אני נמצא בעבודה, נדמה לי באלון מורה, ומקבלים הודעה שיש פינוי בגוש שילה. אני אומר, אני לא... להמשיך לעבוד אני לא יכול. אני אבוא למקום. מכאן לסערת לשערוריית מכירת הכרטיסים נבחרות ישראל וארגנטינה בעוד כמה ימים. שלום סדמסקי, אנחנו עם פרסום ראשון שלך היום. יש מי שיצטרך לוותר על הכרטיסים, שקיבל. נכון, 200 עובדי משרד התרבות שקיבלו את הזכות בעצם לקנות כרטיס למשחק מתוך פול סגור ולא מתוך הכרטיסים שהוצאו לקהל הרחב, יצטרכו כרגע להחזיר את הכרטיסים ולוותר על הזכות הזאת. בעצם כל הסיפור החל בגלל פנייה ליועץ המשפטי שביצעו עודד קרמר ועורך דין שחר בן מאיר, ואז משרד המשפטים נדרש לנושא וגם משרד מבקר המדינה. משרד התרבות כנראה הבינו שהם הולכים להסתבך עם הסיפור הזה, ושכל הדבר הזה נעשה שלא בצורת תקינה. אני מזכיר, המשחק הוא בשבת ואין הרבה זמן להתבחבש עם זה. לכן בעצם התקבלה החלטה כאילו וולונטרית על ידי העובדים, שבעצם מתנדבים להחזיר את הכרטיסים בחזרה, למרות שלא עשו שום דבר לא בסדר. משרד התרבות, הבוקר כשפנינו אליהם, השיבו תשובה מאוד משונה, שהשורה התחתונה שלה הייתה שהנושא עדיין נמצא בבחינה, אבל במשרד המשפטים אישרו לנו שמשרד התרבות חזר בו, וממש עכשיו, לפני כמה דקות, משרד התרבות יצא בהודעה שהעובדים יחזירו את הכרטיסים, ומתיים הכרטיסים האלה כנראה יוחזרו לקהל האוהדים הרחב. תודה רבה לך, שלום. ממש באותו עניין, גם הרשת הפלסטינית ממש לא מבסוטים מהמשחק הזה, ישראל ארגנטינה פה. מה שמוציא אותם מדעתם זה למשל העובדה שהמשחק מתקיים פה, באצטדיון טדי בירושלים. הנה הכתבה של דנה בן שמעון. Messi, we love you. Please don't play with our enemies in our Palestine. It's ours. את הקמפיין נגד הגעת נבחרת ארגנטינה לירושלים הוביל האיש החזק בהתאחדות הכדורגל הפלסטינית. ג'יבריל רג'וב עסוק מכף רגל ועד ראש בשבוע האחרון בעניין אחד מהותי מבחינתו, בועט לכל הכיוונים. אם מסי יגיע ביום חמישי בכל מקום שיש בו פלסטיני בעולם, מספר 10, מסי, טישרט של מסי, שורפים. בכל העולם יש לו אוהדים בפלסטין, בעולם ערבי, בעולם מוסלמי. אני חושב ההפסד שלו יותר גדול מכל הישג שהוא חושב שיכול להשיג אותו מהמשחק הזה. אני אנשד المنتخب الارجنتيني واخص الدكه الكابتن ليون ميسي لانه له شعبيه في فلسطين وخاصه في قطاع غزه انه يقف وقفه تضامنيه مع الفلسطينيين وانه يقاطع اللعبه المقرره مع دوله الاحتلال الاسرائيلي. זה צפוי לקרות בשבת הבאה באצטדיון טדי בירושלים, משחק הידידות בין ארגנטינה לנבחרת ישראל. רג'וב מנסה למנוע זאת בכל דרך, דואג להבהיר, גם אני מאוהדיו של מסי, אבל מציע לו לבחור מקום אחר לשחק בו, כל מקום, רק לא ירושלים. אם הוא רוצה לבוא, אז יעשו את זה במקום אחר. איזה מקום? בחיפה, היה הסכם, אז אבל מרי רגב, הסמל, של הפשיזם ברסיזם היא לחצה ואפילו של 3 מיליון שקל על מנת לעשות מזה אירוע פוליטי. الشباب ما بده يلعب سياسي, الشباب بده يلعب كرة قدم, بده يوصل على المستويات. ما هي المباراة الجاي؟ المباراة الجاي نهائي كاس فلسطين بغزة ب 26 ان شاء الله. את תאמר סיאם, שחקן בנבחרת הפלסטינית, פחות מעניין מה קורה במגרש של הגדולים, הוא מצידו מתכונן להישג הבא. אחדנו בטולת התחדי في المالديف, תאהלנו לאסיה في ב-2015, والحمد لله هذه السنة كمان תאהלנו לאסיה בשער واحد عندنا استحقاق آسيوي. זה מכתב שביקשו להעביר ילדים פלסטינים מאזור המעלה למסי. זה יהיה יום שחור ועצוב בעבורנו. הייתכן שתגיעו לשחק במלחה על האדמה שממנה גורשו סבינו. מסי, אנחנו נחבוק, לא תלעב פוק, חבורי אשדדי.
אתה מערב בין פוליטיקה לספורט. מי מערב, מי מוכן לקיים ולבצע הנחיות ומדיניות ממשלה גזענית, ממשלת הימין הישראלי, לא אני. בשנים האחרונות ניסה רג'וב לקדם מהלכים נגד ישראל בפיפה. במסגרת הקמפיין הנוכחי הועברו מסרים להתאחדות הכדורגל בארגנטינה ולגורמים בינלאומיים שונים במאמץ אחרון לשנות את מיקומו של המשחק. טוב, המשחק עדיין כאן ובירושלים, צריך לומר. עניין אחר, שופט בית המשפט המחוזי בתל אביב, בני סגים, שהכריע את דינו של ניסו שחם וזיכה אותו מרוב האישומים, לא יוכל יותר לדון בתיקים של מחש. שהיית פירו כתבת מיני משפט, את חושפת את זה עכשיו בפעם הראשונה, למה בעצם? לא יוכל. כן, גאולה, אז השופט בני סגי, כפי שאמרת, שופט בית המשפט המחוזי בתל אביב, מי שחתום על הכרעת הדין השנויה במחלוקת בכל מה שנוגע לניצב לשעבר ניסו שחם, לא יוכל יותר לשבת בדין ולשפוט בתיקים ובכתבי אישום שנוגעים למחלקה לחקירות שוטרים. הסיבה, כשרב עם ראשת מחש הנכנסת, עורכת הדין קרן בר מנחם, בחודש מאי, ממש לפני כמה ימים, הוא מצהיר על כך לפרוטוקול, והשאלה הגדולה, מי ידון בתיק הזה, ובעיקר נוכח העובדה שגזר הדין בפרשת ניסו שחם עדיין לא ניתנה, ומה יהיה אם בכלל תהיה ההשפעה ליחסים הללו. אז פנינו היום למחלקה לחקירות שוטרים והופתענו מהתשובה שלהם. עורכת הדין קרן בר מנחם, ראשת מחש הנכנסת, כך נטען, פנתה לפרקליט המדינה עם כניסתה לתפקיד והצהירה שהיא לא תיקח כל החלטה בכל מה שנוגע לערעור ובכל מה שנוגע לתיק ניסו שחם, תיק בעל משמעות רבה לתיקי מחש הקיימים, בוודאי לתיקים עתידיים, והשאלה בסוגיה הכל כך קריטית, מי יעשה זאת במקומה אם לא ראשת מחש? ובואי נלך לתגובות. אז ממחש מוסרים לנו הערב בתגובה כי ראשת מחש דיווחה מבעוד מועד על קשרה עם השופט, ולכן היא לא מטפלת בעניין זה. מהנהלת בתי המשפט בשם השופט בני סגי נמסר, השופט בני סגי מחודש מאי הגיש ברשימת הימנויות במסגרתה אינו יכול לדון בכתבי אישום של מחש שהוגשו לאחר מועד זה, נוכח היכרותו עם ראשת מחש קרן בר מנחם. התיק בעניינו של ניסו שחם מתנהל בפניי מזה כשלוש שנים. בכל שלבי הדיון בתיק לא הייתה מניעות כלשהי לטיפול בו. איני סבור כי המינוי האמור של עורכת הדין בר מנחם לראשת מחש מקים מניעות זו ככל שהדבר נוגע אליי. זאת תגובתו של השופט סגי. שלי, תודה רבה לך. באותו עניין, שתיים מהשוטרות שנדרשו להעיד בתיק תובעות עכשיו את מחש וטוענות שאופן שבו התנהלה החקירה פגע בהן, השפיל אותן, ועכשיו אנחנו מביאים קטעים מהחקירות שלהם, שם במחש, בהן הן נשאלות פרטים, על פרטים אינטימיים ביותר, שאין על פניו שום קשר בינם לבין צורכי החקירה. אנחנו צריכים לומר, התיעוד הזה לא פשוט לצפייה, החקירה נראית משפילה. הנה הכתבה של פרשניתנו לענייני משפט, תמר אלמוג. כשישה שבועות עברו מאז הורשע ניצב בדימוס ניסו שחם במעשה מגונה בשוטרת, וזוכה מכל האישומים האחרים בהפרת אמונים ועבירות מין, והתיק עוד רחוק מסיום. לא סוף פסוק, אנחנו נמשיך להילחם. בתיק לא היו מתלוננות. המחלקה לחקירות שוטרים היא שהגיעה לשוטרות, שרובן ככולן הדגישו כי יחסיהן עם שחם, כאלה או אחרים, היו בהסכמה, שיבחו אותו וביקשו שלא ייפגע. אלא שהחוקרים לא הסתפקו בכך וניסו ללחוץ. אלא שאפילו אם לוקחים בחשבון שבמחש ניסו לבדוק בתחילת החקירה אם ואיזו עבירה הייתה ואם הייתה הסכמה, קשה עדיין להבין מדוע נכנסו לפרטים אינטימיים כאלו, במיוחד אם ההנחה הייתה שמדובר בנפגעות עבירות מין. בהתאם להחלטת כבוד השופט בני סגי בנוגע לבקשת התאגיד באמצעות עורכת הדין טל ליבליך, אנו מביאים הערב קטעים מהחקירות האלה. די, נהוגה, ורק זה, אני אדור.
השוטרת הזאת ושוטרת נוספת שלא נכללה בכתב האישום תבעו את המחלקה לחקירות שוטרים באמצעות עורך דין איתן חיימוביץ' בגין ההתנהלות מולן בחקירה, בטענה שהושפלו והוטרדו ללא תכלית חקירתית אמיתית. אלה ששכחתם מסוגמה. יום, עשתה לי טובה. מהמחלקה לחקירות שוטרים נמסר בתגובה, הקטעים ששודרו הערב נבחרו מתוך שעות ארוכות של חקירה ומהווים הוצאת דברים מהקשרם. בחקירות שעניינן עבירות מין נשאלות לעתים שאלות אינטימיות אשר נועדו לברר את מידת ההסכמה ואופי המעשים. במקרים בודדים מהחקירות הארוכות בתיק זה לא ניתן לשלול אפשרות שנשאלו שאלות שניתן היה לשאול באופן שונה. ראוי לציין כי מאז עברה מחש תהליך למידה משמעותי תוך שיתוף פעולה הדוק עם מרכזי הסיוע לנפגעות תקיפה מינית. בפרקליטות מתכוונים נכון לעכשיו להרער על פסק הדין, אבל עוד קודם בספטמבר צפויים הטיעונים לעונש. השוטרות, העדות, ממש לא צפויות להתייצב לצד המדינה. מחפיר. במעבר חד, אנחנו עכשיו לפינת המונדיאל היומית שלנו. ערב טוב, מואב ורדי. ערב טוב, גאולה. אז אנחנו בפינת מונדיאל יומית לקראת משחקי גביע העולם. כל יום אנחנו נהיה כאן ותחילה סדרת כתבות חדשה, מסע לארץ המונדיאל. אורן אהרוני יצא למוסקבה כדי לראות מקרוב את ההכנות לטורניר כמובן, ובפרק הראשון על מחירי המלונות המאמירים, הפקקים הבלתי נגמרים בבירת רוסיה, וגם על האוכל שיכול להיות קצת מוזר לאחיך הישראלי, תחקיר אליסה שמיר, הנה. Так далека и даже рядом со мною. כמה ימים לפני תחילת המונדיאל ויוז'י נסונוב לא מאמין שזה קורה לו. So let's go. We have bunk beds here like this one. So they're very private because of this stuff. לפני ימים אחדים הוא פתח את ההוסטל הפשוט הזה. How much does it cost for a night? Okay, now it costs $10. אבל הביקוש למיטות, אפילו בסגנון הזה, שש מיטות בחדר, עושה רק טוב לעסקים. On the World Cup, it will cost $50 per night. $50. For a bed. For a bed. בתי המלון בעיר מתכוננים להצפה והמחירים טסים. עשרות דולרים הופכים למאות, לילה במלון ברמת שלושה כוכבים שעולה היום $50, יעלה בזמן המונדיאל $300 ללילה. ובמלון חמישה כוכבים כמו ה-Four Seasons, שלילה בחודש מאי עולה בו $500, יעלה בזמן משחקי גביע העולם $3,000 ללילה. Yes. אז לא פלא שככה נראה מקום של $50 ללילה. There will be light and electric spot. אירוח המונדיאל הזה הוא עוד הזדמנות בשביל הרוסים להוכיח עד כמה הם עדיין אימפריה, להוכיח למערב. הכל מתבטא בגודל, בחוזה, גם אם נבחרת הכדורגל היא לא כל כך חזקה, ובעיקר, כמה כסף שפכו כאן. כשתנחתו במוסקבה, נסו להשתמש בתחבורה ציבורית. מונית מהשדה לעיר תעלה לכם בסביבות 1,200 רובל, שהם כ-70 שקלים. שימו לב שנהג המונית לא מבקש מכם 8,000 רובל, כי הוא ראה תיירים שקל לעבוד עליהם.
סיבה נוספת היא זו. מוסקבה ענקית, 12 מיליון תושבים רשומים, ההיקף שלה יותר מ-130 קילומטרים, כמו מנתניה לבאר שבע. היא בנויה מכמה טבעות, טבעת מרכזית, שנייה ושלישית. וכך נראים הכבישים. כמעט 24 שעות ביממה, בווייז המקומי, הופכים אפילו את כביש החוף והיילון לגן ילדים. Вот посмотрите, какая пробка. 9 баллов, все стоит. Перекрыта половина города, половина центра. Как ехать, я не знаю. לפעמים עדיף ללכת ברגל. ואם בכל זאת החלטתם כמו יבגני לקחת מונית או אובר, אל תגידו שלא עזרנו אתכם. Конечно, устаешь. Потому что стоишь по 2, по 3 часа от точки до точки. Соответственно, с утра едешь на работу, это 2-3 часа в пробке. Обратно едешь опять 2 часа. Итого в день, ну, по 7, по 8 часов точно в пробке стоишь. בכל מקום משפצים, בונים. מי שיגיע למוסקבה או לערים המארחות האחרות, מצפה חוויה מיוחדת. את האטרקציון, אנלוגו קטורמו נט ורסי, נסיעות נשני דין. ליד הכיכר האדומה הקימו מיזם חדש בשם זרדיה. מוסקבה אסור לעלות רחפנים ומסוק עם מצלמות לאוויר, ולכן נותנים לתיירים חוויה טיסה מעל העיר ב-15 דולר בלבד. Вы присаживаетесь в кресло, это подвижная платформа, кресло тоже двигается, вы пристегиваетесь как в самолете, и шоу начинается. מוסקבה עיר יקרה, לרוסים. עובד ממוצע מרוויח כאן 800 דולרים בחודש. המחירים ברוב המקרים בערך שני שלישים מהמחיר בישראל. הנה כמה דוגמאות. חלב עולה 85 רובלים שהם 5 שקלים, יוגורט דנונה 3 שקלים וחצי, 10 ביצים עולות פחות מ-6 שקלים, כיכר לחם שקל 70, פחית קול הקרה 2 שקלים ו-20 אגורות, בקבוק ליטר מים מינרלים כ-3 שקלים, גם קופיקס פתחו במוסקבה סניף, מחיר זול מישראל, 60 רובלים, שהם 3 שקלים וחצי, וארוחת ביגמק במקדונלדס תעלה 15 שקלים בלבד. גם במסעדות, זול מישראל. Первые блюда это у нас щи зеленые, мы вам показываем. Они делаются из щавеля, картофеля, морковки. המזון ברוסיה השתנה בשנים האחרונות. עד מלחמת קרים האחרונה, הרוסים בעיקר ייבו בשר וגבינות מאירופה. החרם האירופי על רוסיה בעקבות כיבוש חצי האי הביא את הרוסים להחלטה. אם אתם מחרימים, אז גם אנחנו. והתחילו לגדל בקר לבשר ולייצר יותר גבינות. מנה כזאת של אנטריקוט עם צ'יפס יכולה לעלות 60 שקלים. וזה, אם תוותרו על מנות מהמטבח המקומי. Огурцы соленые, квашеная капуста. Огурцы, квашеная капуста. Морковь отварная. И отварной картофель. טעם של סלט עם אפונה ותפוח אדמה וגזר. במוסקבה יש מאות אלפי יהודים. תלוי את מי שואלים ותלוי באיזו ציצית אתם בודקים. ואם ממש תתגעגעו לאוכל ישראלי או כשר, אין בעיה למצוא. ג'ני עלה לארץ, חזר למוסקבה והחליט לפתוח יחד עם בת זוגו חומוסייה. זה פשוט התחלנו לפני 5 שנים באוכל רחוב. היו לנו כמה דוכנים בפארקים עם פלאפל בפיטה, שווארמה בפיטה, ואחרי שנתיים התחלנו לחשוב על מקום קבוע. בשנים האחרונות נפתחו כ-10 מסעדות ישראליות. יחד עם מה שאתם מכירים, אפשר גם למצוא חומוס עם ברווז או פלאפל על פיצה. I mean, we have shawarma like everybody, but it's not tasty. Yes, in Russia it's shawarma. It's a little bit chicken, and you cannot be sure it's chicken. אנשים מגיעים לכאן לבילוי משפחתי או לבילוי רומנטי. מנת חומוס נמדדת על משקל, כל מנה 250 גרם, והמסעדות מצליחות. המקום הזה עובד שנה שלישית, ולפני חודשיים פתחנו עוד מקום, פי 2 יותר גדול מזה. העיר נקייה מאוד, עיקר אתרי התיירות והלינה הטובים נמצאים בטבעת הראשונה והשנייה.
בשלישית אין לכם מה לחפש. זה בעיקר נראה כך, שיגונים בסגנון סובייטי קומוניסטי. Народа еврейскому народу стали очень много хорошего сделать. Создал государство, дал им территорию, всё. Вот за это вы благодарите, товарищ Сталин. Вы должен очень много платить, товарищ Сталин. Договорились? Лишь в глазах нет огня. מוסקבה עברה שינוי אדיר בשנים האחרונות, במראה, בפתיחות. היא עדיין רחוקה בהשוואה לערים קוסמופוליטיות כמו לונדון, ברלין או ניו יורק, אבל אם תשאלו את המוסקבאים, זה המקום הכי טוב לחיות בו. אם אתה רוסי, כמובן. You can feel absolutely freedom. It's a city that really has the feeling of a true that's a Russian movie star, by the way. במזג אוויר טוב, כולם מסתובבים ברחובות. מי שייסע למשחקים בסנט פטרסבורג, שיתכונן ללילות לבנים, שם ביוני, כלל לא מחשיך. במוסקבה יש מאות מועדונים, ברים, בכל מקום אפשר למצוא מסיבה, ברוסית כמובן. אף שישראל לא תשחק בגבי העולמי, בין 10,000 ל-20,000 ישראלים צפויים להגיע לכאן בחודש הקרוב. וצריך לשים לב כי הבדלי המנטליות בין הרוסים לישראלים הם בערך כמו ההבדלים בין האהבה שלנו, הישראלים לכדורגל, לבין היכולת של הנבחרת שלנו. וזה לא מעט. הפרק הבא של מסע לארץ המונדיאל. לפני כשבועיים נדמו במערב ממשחק כדורגל ש... דוב גריזלי היה מי שפתח אותו. שלום. שלום. מה נשמע? בסדר. הקרקס הרוסי ידוע באילוף חיות, יש במוסקבה אפילו אילוף... חתולי. המונדיאל כמובן הוא לא רק אירוע ספורט. בעבור המדינה המארחת זהו פוטנציאל כלכלי שתולים בו תקוות אדירות. רוסיה השקיעה 11 מיליארד דולר באירוח המונדיאל. על פי מוסקבה, 220 אלף מקומות עבודה חדשים נוצרו לטובת ההכנות לאירוע הענק. הרוסים מעריכים כי המונדיאל יכניס לכלכלה הרוסית 30 מיליארד דולר לאורך 10 שנים, 5 השנים האחרונות ו5 השנים הבאות לאחריו. אבל שאלת התרומה של אירוח המונדיאל לכלכלת המדינה המארחת מוטלת בספק. ניתוחים רבים מעלים כי למעשה מדובר באירוע שלילי מבחינה כלכלית. בואו נראה מה קרה למדינה האחרונה שערכה, ברזיל, מונדיאל 2014. ניקח את הפרמטר המרכזי בהכנסות, התיירות. בזמן המונדיאל הגיעו לברזיל מיליון תיירים במיוחד למשחקים. אלא שבמקביל הייתה ירידה של 15% בתיירות הנכנסת באותה תקופה, בדיוק בגלל תיירים שלא רצו לבקר בברזיל בגלל הבלגן של המונדיאל. התיירים שהגיעו בעקבות המונדיאל הכניסו לכלכלה הברזילאית 13 מיליארד דולר. אבל ברזיל הוציאה כמעט את אותו סכום על הכנות למשחקים, כך שבשורה התחתונה לא היה כאן ממש רווח. אגב, גם בייג'ין ולונדון שערכו את האולימפיאדות האחרונות לא משכו אליהם בדיוק הרבה תיירים לעומת תקופה אחרת. הון עתק השקיעה רוסיה בבניית האצטדיונים, אצטדיוני הענק הללו עבור המונדיאל. 10 מיליארד דולר. הטענה היא שההשקעה בתשתיות היא השקעה לטווח ארוך, אבל ניסיון העבר מוכיח שזה לא עובד. למה? כי רבים מהמתקנים העיקרים הללו הופכים בסופו של דבר לפילים לבנים. בברזיל ישנם 4 אצטדיונים כאלה שנבנו בכסף רב למען המונדיאל, והיום פשוט אין בהם שימוש שמחזיר את ההשקעה. ואחרי הכל, בואו נשים כוכבית חשובה. האיש הזה, פוטין, רצה את המונדיאל לא בגלל התועלת הכלכלית שבו. פוטין רוצה למצב את רוסיה כמעצמה חשובה בעולם, להעניק לה דימוי של עוצמה. המונדיאל הוא כלי מצוין לכך, אם הכסף הוא כבר יסתדר. זהו, עד כאן להערב, מחר פרק שני במסע לארץ המונדיאל, גאולה. תודה רבה, מואב.
עניין אחר, המשטרה עצרה 5 תושבי הנגב בחשד למעורבות בחטיפת נשקו של חייל בצומת בית קמה לפני שבוע. התיעוד של חידתם והציוד שנתפס ברשותם בכתבתו של איציק זוארץ. 24 שעות של חקירה אינטנסיבית הובילו את חוקרי השב"כ והיחידה המרכזית נגב לשדה הזה סמוך לבית קמה. ובין שיחי החוכובה הם יתרו את הנשק שחטפו 5 תושבי לקיה מלוחם ביחידה מובחרת בסוף החודש שעבר. ביום ראשון בשבוע שעבר המתינו 2 אחים בדואים מהיישוב לקיה סמוך לצומת בית קמה. הם התנפלו על החייל, הכו אותו באכזריות ובאיומי אקדח חטפו את נשקו. למקום הוזקו כוחות רבים, בסריקות הותרה זירה של רכב הפוך. עם איתור הזירה נכנסו לתמונה גם כוחות השירות הביטחון הכללי ויחידות מיוחדות של מג"ב. בתוך זמן קצר הותר רכבם של החשודים סמוך לכביש 6 הפוך, אבל האחים נמלטו ולקחו איתם את רובי ה-M16 חטוף. בשלבים הראשונים החשד היה שמדובר באירוע לאומני, אבל בתוך זמן קצר ולאחר שהופעלו אמצעים מתקדמים של השבק ושוטרי המחוז הדרומי, הכל הצביע על הבית הזה בלקיה. החשודים נתפסו והודו לפני השוטרים במיוחס להם. הם שחזרו את המעשה והובילו את הכוחות למקום שבו הסתירו את הנשק. בחקירתם סיפרו כי האח בן 22 תכנן להתחתן בקרוב ולממן את האירוע באמצעות הכספים שהתקבלו ממחירת נשקו של החייל. מכאן לנהריה, בסוף השבוע הוצטו שם כמה כלי רכב שחנו מתחת לבניין מגורים, ובתוך דקות התפשטה האש לדירות וגרמה נזק כבד. היום העריך בית המשפט את מעצרו של החשוד בהצתה, וכתבנו ניצן גלוסמן פגש היום את דיירי הבניין שיודעים שרק בנס איש לא נפגע, ומביא תיעוד מהדקות הראשונות של השריפה שנגרמה על פי חשד בשל ויכוח על מקום חנייה. יואו! יואו, ימלא! רוב דייריו של הבניין הזה ברחוב הגעתון בנהריה ישנו שינה עמוקה בלילה שבין שישי לשבת, כששריפה ענקית פרצה ואיימה על חייהם ועל רכושם. היינו ישנים חזק, בעלי פה, אני פה, אז הוא אומר שריפה, קומי, קמנו. תחילתה של השריפה כאן בחניון הצר שמתחת לבניין. אחד השכנים תקף את שכנו במהלך ויכוח ביניהם וגרם לו לחבלות. על פי החשד, השכן המותקף הצית בתגובה מכונית ואופנועי אספנות שהיו בחניית הבניין, השייכים לשכן התוקף. בית משפט השלום בקריות העריך היום ביממה את מעצרו של אהרון אוחנה, דייר בבניין החשוד שהצית את כלי הרכב וגרם לשריפה הגדולה בבניין בליל שבת. הוא מצידו טוען, אני הקורבן בפרשה הזאת. מדובר באיזשהו סכסוך שנובע כתוצאה מכך שהוא הכנה את רכבו וחסם ככל הנראה את רכבם של האחרים. החשוד טוען לחפות מלאה. יתרה מכך, החשוד הינו הוא הקורבן שנפגע מהאירוע הזה. מה שהחל כהצתה נקודתית של כלי רכב הפך בתוך דקות לשריפה שקילתה חלקים גדולים מהבניין וגרמה נזק לכמה מדירותיו. זה לא נגמר. שלא יטעו ולא יטעו את אף אחד. זה לא נגמר. בזה לא יכול לגמר. בתים שרופים, אנשים ברחוב, זה לא יכול לגמר כך. הצתת כלי רכב הפכה בעיר נהריה לדבר שבשגרה. רק בשבועיים האחרונים טיפלו מחבי האש ב4 מכוניות שהוצתו. במקרה הזה ביום שישי בלילה זה היה קרוב מתמיד להסתיים באסון. הרשויות המקומיות תמיד מחפשות דרכים יצירתיות להכניס כסף לקופה, בעיקר באמצעות דוחות חנייה. עיריית תל אביב צעדה צעד קדימה, פקחים בכלי רכב, לא ברגל, בתוך המכוניות, מצלמים עבירות חנייה, והדוח נשלח אלינו הביתה. אז עכשיו עוד עיריות מאמצות את השיטה המהירה לתזרים מזומנים. הנה הכתבה של דניאל אלעזר. אם גם אתם קיבלתם דוח חנייה בדואר בלי שאפילו פגשתם את הפקח וניסיתם להתחנן על נפשכם שיוותר לכם, כנראה אתם ממש לא לבד. יום אחד אני מקבל דוח הביתה, כמה חודשים אחורה,
תמונה שלי עומד או נוסע או נמצא במקום הזה, מצולם דוח. בבני ברק, בירושלים, בתל אביב ובערים נוספות החלו כבר להשתמש בטכנולוגיה שתצמצם את המגע בין הפקחים לנהגים. מכוניות הפיקוח העירוני מצוידות במספר מצלמות HD שמתעדות כלי רכב שחונים במקומות אסורים, במעברי חצייה, מפרצי אוטובוסים או חניות נחים. עצירה למספר שניות להורדת הילד או המתנה במפרץ לרכב אחר שיצא יעלה לכם בדוח שישלח אליכם הביתה. שאתה מרגיש כאילו צדים אותך. זה לא עקיפה, זה לא שירות לאזרח, זה לא משהו. זה למקסם את העקיפה גם במקומות שהיא לא חיונית, גם במקומות שהיא לא באמת הפרעה ומטרד. מנתונים שהגיעו אלינו נראה כי תעשיית הכנסות של המצלמות הניידות בעיריית תל אביב רק הולכת וגדלה. בשנת 2016, השנה שבה התחילו שם בהרצה של שתי ניידות, ניתנו 36 אלף דוחות. כבר בשנה שלאחר מכן החליטו לעבור לפעילות מלאה של 5 ניידות, ומספר הכנסות זינק, שימו לב, ל-146 אלף דוחות בשנה, בממוצע 434 דוחות ליום. סך הכל נכנסו לקופת העירייה רק מהדוחות האלה, לפחות 36.5 מיליון שקלים. זה דבר שהוא בלתי סביר בעליל. זה נראה יותר ויותר כמו מסחטת כסף, להוציא כסף מהציבור. ברשויות טוענים שבאמצעות הכלי הזה ניתן לשפר את זרימת התנועה בצירים הראשיים בעיר, ובעיקר לחנך את הנהגים לא לשוב על אותן עבירות שביצעו. אבל במצב שבו לא מתקיימת כלל תקשורת בין נותן למקבל הכנס, בהרבה מקרים נהגים מקבלים כנסות מיותרים שרק מעשירים את קופת העירייה. בראשון לציון ביטלו לאחרונה את השימוש במצלמות הניידות אחרי לחץ מסיבי מצד התושבים. היו עם זה המון בעיות, הוקם מטה מאבק, חבר'ה תושבי ראשון לציון שבאו ופעלו כנגד הניידת המצלמת. ישבנו איתם, הקשבנו להם, המון ממה שהם ביקשו קיימנו, ביטלנו בפעם הראשונה למעלה מ-3,000 דוחות. אני פניתי לראש העיר על מנת לחדול מהנועל הזה, לשנות את הנועל, לחזור למה שהיה פעם, שהפקחים ירדו מהרכב וידברו עם אותם נהגים שעומדים במקומות אסורים. מעיריית תל אביב נמסר בתגובה שאכיפה מצולמת מבוצעת כנגד עבירות חנייה קשות שפוגעות בסדר הציבורי. פעילות מערך המצלמות כבר הביאה להפחתה של כ-50% במספר הדוחות שחולקו בגין עבירות אלה בתקופה האחרונה לעומת התקופה המקבילה אשתקד. הרב עובדיה יוסף היה כידוע מתנגד חריף למצעדי הגאווה, לקהילת הלהט"בים בכלל, אבל ביום שישי האחרון נפל דבר. עובדיה כהן, נכדו של מרן, התחתן עם עמיחי לנצמן, בן זוגו בשנים האחרונות, ואיש מבני משפחתו של עובדיה לא הגיע לחגוג איתו. עקיבא וייס עכשיו על החתונה שמרעישה את הרחוב החרדי. זאת לא עוד חתונה שגרתית של זוג גאה או נצר למשפחה רבנית מוכרת. החתונה הזאת משכה תשומת לב מיוחדת ביום שישי האחרון, כי אחד המשתתפים בה הוא נכדו של מרן הרב עובדיה יוסף זיכרונו לברכה. צהריים טובים לכם. ברוכים וברוכות הבאות והבאים, בני משפחה, חברות וחברים, לחתונה של עובדיה ועמיחי. ביום שישי התחתן נכדו של הרב המנוח, עובדיה כהן, עם חיר ליבו, עמיחי. עוד מעט כמעט, אנו גוף אחד, עדתך נתת בידי, שלי לעד. לא טועתי. עוד מעט כמעט, אנו גוף אחד, עדתך נתת בידי, שלי לעד. מרן, גדול הדור, שבנושאים מסוימים היה פורץ דרך, כמו בפסיקה הדרמטית להתרת עגונות אחרי מלחמת יום הכיפורים, בתחום הגאווה ייצג עמדה חרדית קלאסית. עושים לעשות מצעד, הגאווה קוראים לזה. מצעד התועבה. מביאים שיר שעים האלה ששחורים שכזה זכר. כולנו חיש אחד, נמחי על הדבר הזה. אנחנו נוחים בכל כוחנו. נעשה הפגנה, כולנו נעשה בהפגנה. בעולם החרדי, נושא הגאווה נחשב טאבו שמעדיפים לא לדבר עליו מסיבות הלכתיות. אין מקום להומואים במדינת היהודים! זה... אי אפשר להשלים עם זה. אי אפשר לתת להם ללכת בחופשיות. זו אולי גם הסיבה שבקרב החוגגים לא הגיעו נציגי משפחתו של עובדיה. עובדיה, נצר לרבנים גדולים, נכנס לחיינו לפני כ3 שנים.
ישר הוא נכנס לנו ללב, לנו, לכל המשפחה, כולל הילדים הקטנים שהתאהבו בו מאוד. בחור מקסים, גם יפה וגם אופה. מי שליווה את בני הזוג לחופה הם הוריו של עמיחי. במהלך הטקס נסע עובדיה דברים ואמר שהוא לא נותר משפחתו תינה על כך שלא הגיעו לטקס. אז אני רוצה לבקש מהחתנים לברך את ברכת שהחיינו. ברוך אתה ה' אלוהינו מלך העולם שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. טקס החתונה התנהל עם אלמנטים דתיים. שטר כתובה. ביום שישי בשבת, י"ח לחודש סיוון, בשנת תשע"ח, שאנו סופרים. שבע ברכות, שבירת כוס וברכת שהחיינו. כי למרות המחלוקת, גם עמיחי ועובדיה רצו לשמור על יסודות שינקו מבית אבא. ברוך אתה משמח החתנים. וכעת למה שנראה כמו שינוי ביחס ליהודים בעיראק אחרי הבחירות במדינה. יש מנהיג שלא פוסל את תשובם של יהודים למדינה, תושב שיעי מבגדד שאומר לרועי קייס כי העיראקים לא שונאים את יהדות עיראק וכי מדינת ישראל קיבלה יחס מוטעה. ועל השינוי המפתיע והתקווה של יהודי עיראק לשוב לבקר במדינה, בכתבה הבאה הנה התחקיר של נמרוד ליכטנשטיין. זיאד אל-ביאטי מגיע לבית הקברות הזה לא מעט. المقبره فين جوي ديروت شان بيها بيها فلاح يجي اكو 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 تنظيف اكو عمامه تنظيف ايش نظفها لحد 2003 لحد ما يسقط النظام مره سقط النظام لا انهملت وضلت انا محافظ عليه من ذاك اليوم محافظ عليها والمقبره مهموله באופן אישי זה גורם לי לצריבה כי בעצם כבר מאז 2003 אני מחפשת את העקבות של אבא שלי. זה כמעט השריד האחרון לקהילה מפוארת שהייתה פה עד לפני 70 שנה. הקהילה היהודית בעיראק. 70 שנה אחרי, והעיראקים מתגעגעים. שר תהג'יר, כאן וזיר מועלי סאבח יהודי. נטף אל מוסוויה. אימכן אסמה סעסון. קבר מטה מוג'וד הנה עדי. מה זה עושה לך התמונות האלה לי? שמע, כואב לי הלב. הם הרסו את הכל, גנבו את הכל. התיעוד יוצא הדופן הזה של בית הקברות היהודי המוזנח בבגדד, מצטרף להתרפקות של זקני עיראק על התקופה שבה היהודים היו חלק מרכזי בחברה. שייתנו להד היום עם יהוד בגדד, ובגדד אלי זלת משתק על אבנאה מן יהוד. כל מנאסב אשתמאעיה שענו יהוד פי מוקדמת אל-מוג'ודין עند אהל בגדד. ויש בבגדד מי שנזכר אחרי 70 שנה להתנצל בשידור חי על מה שחוו היהודים שם, בדומה למיעוטים אחרים במדינה. בעד 70 שנה, אנחנו נמנו ואג'בנו אנחנו נחתדר לאהנה ואבנה שעבנה מן היהוד העיראקי למאסה לסערת עליהם. יג'ב אנחנו נחתדר להם, בלפעל. רק בימים האחרונים נשאל המטיף השיעי מוקתדה אסדר, שסיעתו זכתה בבחירות לפרלמנט, האם מותר ליהודים לחזור לעיראק. הוא השיב, אם הנאמנות שלהם שמורה לעיראק, אז ברוכים הבאים. את הערגה על הקהילה היהודית ניסינו להבין ממקור ראשון. תושב בגדד בן העדה השיעית סיפר לנו בשיחה יוצאת דופן, שבה פניו טושטשו לבקשתו את מה שהוא יודע על יהודי עיראק. بالنسبه لليهود العراقيين 26 قرن ترى مو تاريخ قليل جدا 26 قرن تقتلع ناس من جذورهم صعبه جدا يعني هم العراقيين كانوا هم اللي كانوا عراقيين اكثر مما كانوا يهود يعني كانوا اصحاب مناصب اصحاب مناصب في العراق واصحاب نفوذ العراقيين ما يكرهون اليهود اليهود العراقيين لانهم عراقيين אך בדומה לאחרים, משהו גרם לאותו בגדדי צעיר שמדבר איתנו, כן לסלוט מהיהודים בעבר. המשהו הזה הוא מערכת החינוך. דולת ישראל كانت تعامل وياها تعامل يعني مضلل درسناه في التاريخ اللي هيك اطفال يعني درست انه اليهودي شخص لا يستحق الحياه شخص مو انسان شخص انتهازي مرور الوقت عندما تطلع على الشخصية اليهودية يعني مثلا اليهودية الشخصية اليهودية العراقية مثلا تلقاها شخصية جدا عادية يعني ما عادها أي خلل أخلاقي
אילוי החרטה והגעגועים ליהדות בעיראק לא נעלמים מעיניהם של יוצאי עיראק בישראל. יש פתגם בערבית עיראקית שאומר, כשרע לך, אזכור את ימי החתונה שלך. אנחנו רואים תיקון עוול למה שנעשה ליהודים בעיראק, פתיחת למשל מקום למוזיקה בעיראק על שם סאלח לקוויטי. אלה אחיותיי ואחיי, אחותי רותי נפטרה לצערי הרב, וזה אני באמצע. בשבוע שעבר מלאו 77 שנים לאירוע שהיה קו פרשת המים של יהודי עיראק, הפרעוד. המוסלמים חיפשו כל מיני הזדמנויות לפגוע בנו. אז עבנו את בגדד עם הבגדים, בין 2-3 מזוודות של בגדים. הכל נשאר שם. אנחנו הפליטים האמיתיים של המזרח התיכון. אמיר מספר לנו שבימים אלה ממש ספרו המפורסם מפריח חיונים על הקהילה היהודית בעיראק צפוי להגיע לדוכנים שם בגרסה הערבית. זה עוד לא מבשר את האביב, זאת אומרת אין לך מה שנקרא הודעה של השלטון העיראקי שאומר, אתם יודעים מה, בדיעבד זו הייתה שטות גדולה לרדוף את היהודים. גם במישור הדיפלומטי קוראים דברים. כחצי מיליון עיראקים עוקבים אחרי העמודים של משרד החוץ ברשתות החברתיות בשפה הערבית. הגולשים מעיראק מגיבים תגובות מאוד אוהדות כלפי ישראל בהשוואה לקהלים אחרים במזרח התיכון. אנחנו פתחנו עמוד פייסבוק חדש, ישראל בלהג העיראקי. אך עדיין קשה שלא להבחין בפער שבין המרחב הווירטואלי למציאות בשטח. שייח חליל באקים. פדל לו איראג'ון מקברתום, כל עייד מנסובת מועצום, איג'ון. يمكن بستين أو بوين أو بتين يجون يقيمون الصلاة معتهم اللي هو التورات ולמרות הכל הדרך עוד ארוכה גם אם יש לא מעטים שעם הגעגועים הנוסטלגיה וההיסטוריה מקווים שזה יקרה בקרוב באופן אישי אני תמיד חולמת להיות שגרירת ישראל בעיראק ונתמנה מן אללה אני תעוד היי הזכריית והיי האיים החלווה ותעוד היי לביוט הכבירה עמרה בהל לעיראק עדיין אי אפשר לקפוץ, אבל קפיצה לניו יורק תמיד מומלצת, במיוחד הערב, ערב חגיגי, מצעד השנתי המסורתי למען ישראל, בסימן 70 למדינה, ודניאל זירי נמצאת שם עם החוגגים. ערב טוב, דניאל. ערב טוב גאולה, אז אתם רואים מאחוריי את החגיגות כאן, אני נמצאת על הסדרה החמישית במנהטן, וכאן מתקיים כל שנה בתחילת יוני המצעד השנתי למען ישראל. השנה עושים את זה תחת הכותרת 70 וסבבה, אבל המצעד הזה, המסורת שלו החלה ב-1965, ומאז לא מחמיצים הזדמנות לחגוג את ישראל כאן בניו יורק. זה אירוע מאוד חשוב לקהילה היהודית כאן, עשרות אלפי משתתפים מגיעים לכאן כל שנה מרחבי ארצות הברית, מייצגים ארגונים יהודים שונים, והם צועדים כאן על הסדרה החמישית. יש גם הרבה פוליטיקאים שמגיעים לאירוע הזה. בקיצור, אירוע מאוד גדול, והחגיגות לא עוצרות כאן. הכל ממשיך בערב, בטיים סקוואר, הכיכר המרכזית של ניו יורק, שם מארגנת הערב הקונסוליה אירוע גדול, עם הופעה חיה של שירי מימון. אז זה גם מצפים לזה בקוצר רוח כאן בניו יורק. כמובן, אירוע כזה צריך להבטיח אותו היטב, ובשביל זה אנחנו רואים כאן את משטרת ניו יורק, ה-NYPD, אלפי שוטרים נמצאים כאן לאורך המסלול של המצעד הזה, ויהיו גם הערב בטיים סקוואר. תודה רבה, דניאל, שחרר אותך לחגיגות, ועוד לפני סיום, תחזית שרון וקסלר. התחזית משודרת בחסות. דנסיטי, תוסף הסידן שנאסה לוקחת לחלל. דנסיטי, פרטים אצל הרוקח. מעברי סטאר, כוכבית 2230. שורים סטאר. שלום לכם, ערב טוב, מזג האוויר מתחיל להתייצב, אבל לא לאורך זמן, כי כבר בימים הקרובים נרגיש התחממות הדרגתית, וביום חמישי כבר יעשה חם הרגיל, אבל לפני כן אמרנו שחודש מאי היה חם הרגיל בהרבה מאוד מקומות בעולם, לא רק אצלנו, אז תראו איך התמודדו עם זה בטקסס, שם הייתה תחרות קפיצות ממצוק, תחרות מדהימה שהשתתפו בה הרבה מאוד אנשים,
ותמיד לראות, אתם יודעים, דברים שקשורים לים וקפיצות, מאוד מרענן, בעיקר בימים חמים. בואו נחזור אלינו, אנחנו מדברים על כך שמזג האוויר פחות או יותר מתייצב, טמפרטורות מתחילות להגיע לממוצע לעונה, מחר לא יהיה שינוי משמעותי. בערים הלילה אנחנו מדברים על 14 עד 16 מעלות, באורך מישור חוף 20 מעלות, בצפון הנגב 18, באילת 24 מעלות. הרוחות מחר צפוניות מערביות לא מאוד חזקות, 20 קילומטרים בשעה. הים התיכון נוח עד גלי, טמפרטורות המים בים התיכון ממשיכה להיות 25 מעלות. הנה כבר מה שצפוי לנו מחר, מאוד דומה למה שהיה לנו היום. בערים 24 עד 26 מעלות, גם לאורך מישור חוף 26 מעלות, בצפון הנגב 30, באילת 37 מעלות, והתשקיף שלנו מראה שהמגמה היא לכיוון למעלה, מחר 26 מעלות, רביעי כבר 30 מעלות בירושלים, חמישי כבר 33 מעלות. זה השלב שבו כבר נתלונן, וביום שישי ירידה קלה בטמפרטורות. עד כאן, וערב טוב. התחזית משודרת בחסות. דנסיטי, תוסף הסידן שנאסה לוקחת לחלל. דנסיטי, פרטים אצל הרוקח. מאווררי סטאר, כוכבית 2230. שונים סטאר. סיימנו, המהדורה המלאה והכתבות המומלצות מחכות לכם בכל זמן שתרסו בערוץ היוטיוב של כאן חדשות וגם באתר ובאפליקציית כאן. לתכונים שוטפים יקבו אחר כאן חדשות בטוויטר. ב10:30 תהיה כאן רומי נוימרק עם חדשות הלילה. ועכשיו הערב יהיו כאן עם ירון ברובינסקי, להתראות מחר.